אמרנו כמה פעמים שהוא אחד משחקני הרכש הבאמת טובים שהגיעו לכאן, אבל משחקים אחרונים קצת דברים צריכים להשתפר. הנה רגלן, תופס עמדה, זורק, בום, שתיים מתחיל טוב. הגולה נכנס על שוחמן, לא מצליח לקלוע, אין שם גם סל, נותן את הכדור לקייסי פרייטר, אילת כבר בהתקפה, רגלן רוצה, מקבל, זורק, ובום, שואו, רגלן, קולע שלוש. רגלן, אין עבירה, יש שתיים, יש שתיים. מוציא כדור החוצה, מרקל בראון, קצת עוצר. הנה רגלן, מנסה להיכנס וגם מצליח, יופי של סל, ג'ו רגלנד. פריידר. רגלנד, יש שלוש, צונף, ג'ו רגלנד. רגלנד, יש כבר 12 נקודות, רגלנד. לוקח את הזריקה ושם את זה, שלוש נקודות לג'ו רגלנד. ג'ו רגלנד, בין כולם, ג'ו רגלנד, מכולם, ג'ו רגלנד, מביא את אילת ליתרון. ברסה, לא הרבה שחקנים ישראלים עשו את זה, המנכ״ל שלו עשה את זה, מאיר טפירו, טל דן גם כן,